תודה רבה שחזרתם אלינו. היום איתי אור הולנדר. אור, אתה יודע, התחיל כזמר, יוצר, אתה יודע, בכל זאת שאיפה של כל אחד שיש לו קצת קול יפה, ובכל זאת, אתה יודע, אתה רוצה להתפרסם, אתה רוצה להגיע לבמות, אתה כבר רואה את עצמך במידה כזו או אחרת, קיסריה! וכן הלאה. מתחרה בתחרות כוכב נולד, מגיע לנבחרת, זאת אומרת, באמת, העתיד נראה זוהר ומבטיח, אבל. ותמיד, כמעט תמיד, יש כאלה אבל בחיים, והשאלה איך מתמודדים איתם, והאבל הזה אצלו היה לפני כחצי שנה, תאונת דרכים, שטורפת את הקלפים מחדש. אבל אולי אפשר דווקא מהתאונה הזאת לצמוח בצורה שלא נצמחים אחרת? בוא נשמע את זה ממנו. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר שם, בוקר טוב. קודם כל, רק לגבי השם משפחה, זה קולנברג. קולנברג, אני שמעתי הולנדר. אוקיי, קולנברג, קיבלתי. ספר לי קצת על אור. אז ככה, אני בן 31, מגבעת שמואל, זמר יוצר. תמיד היה לך את זה? זאת אומרת, אמרו לך שלך קול יפה, או שאתה תמיד, שיר? תמיד היה, אבל זה אף פעם לא יצא החוצה. זה התחיל לצאת החוצה לאט לאט ככה בגיל הבר מצווה, במקום דרשה, פשוט שרתי. אולי עדיף אתה אומר, גם כולנו. כן, ולאט לאט כזה זה התגלגל, והתחלתי ללמוד פיתוח קול, ואיכשהו מורה המליצה עליי, זה הגיע לכוכב נולד. וואו, אוקיי. כן. באיזה גיל היית אז? 18. מלחיץ? כן. איך לא נלחצים? יש שיטה או שלא נלחצים? נלחצים, כן. זאת אומרת, מבין את הלחץ, את התחרות, וזה חלק מהעניין. כן, זה חלק מהעניין. אוקיי. אז זה, כאילו, נורא אהבתי את הפלטפורמה הזאת, כאילו, זה... ברגע, כי זה נותן חשיפה, זה באמת נתן חשיפה רצינית באותה תקופה. אתה הולך ברחוב, כאילו, זה אתה אור, זה בדיוק, כן. באמת, יש אפילו שעד היום קצת מזהים, אתה מוכר לי מאיפשהו, אני לא יודע, כן. והרגשתי שכאילו באמת, אני רציתי להגיע שם למקום שבאמת היו שאני ככה זמר או יוצר, כי תמיד כתבתי שירים. כתבתי שירים מגיל 16, התחלתי לכתוב. רציתי כאילו להוציא את זה החוצה. אתה גם הלחנת את השירים שלך או רק כתבת? הלחנתי. גם כתבת, גם הלחנת. כן. ואף פעם זה לא יצא החוצה בעצם. וחשבתי שבכוכב נולד זה יצא, וקרו דברים, זה לא יצא כל כך כמו שרציתי. התחלתי לחשוב מה אני עושה, איך אני מוציא את זה החוצה, ועברתי באמת כל מיני תהפוכות ודברים. ברוך השם, יש לי אנשים תומכים שליוו אותי בדרך, משפחה, חברים. וואו. חשוב, נכון? חשוב מאוד. וככה, לאט לאט עברתי איזשהו תהליך עם עצמי לאחרונה, וכשאני אומר לאחרונה, זה... אני כבר 12 שנה עובר את התהליך הזה, ודווקא הוא התחיל להיות מדויק יותר דווקא עכשיו בחצי שנה האחרונה, אחרי התאונת דרכים שעברתי. מה זאת אומרת? מה קרה? תספר לי קצת על התאונה. קודם כל, אני עובד בעזר מציון. אני אספר קצת, אפשר לספר בהמשך ככה על... מה אני עושה שם בדיוק, אבל... מעניין. ננסה לספר בקצרה. אני עובד, יש לי בשלוש מחלקות של עזר מציון, מנהל כמה פרויקטים מוזיקליים, אחד זה עם מתמודדים נפשית. מה זאת אומרת, מה עושים איתם? הם באים לשיקום, ואני, הם באים לשיקום בעצם דרך המוזיקה, אני עושה איתם ככה מקהלה, מנהל מקהלה ממש, של הרכב הקפלה. אז יופי. יש גם עוד קבוצה של נגנים, שפעם בשבוע הם ככה מתכנסים בהדרכתי לסדנת כתיבת שירים. וגם מבצעים אותם כמובן. מדהים. ובנוסף אני מלמד, יש עוד מרכז יום בנחלים, שאני מלמד מוזיקה, חבר'ה עם מוגבלויות פיזיות, כל מיני נכים וכאלה, אנשים... מה, איזה כלים אתה יכול ללמד אותם? הכל. היום זה, הטכנולוגיה השתכללה ברמה כזאת, שאתה מחבר את... יש מכשיר שאתה מחבר אותו ממש לאייפד, עם אפליקציה של מוזיקה, וכאילו הכל, ופשוט, הם פשוט רק מפעילים את ה... אפילו לא, מי שלא יכול, אז תמיד אפשר לעשות גם דברים אחרים, אבל זה בגדול כאילו הדרך. ומנגן לניצולי שואה בפרויקט שנקרא ישנב, שבמחלקת הסיעוד, פשוט מסתובב מבית לבית, משמח קצת ניצולי שואה. אז זה בגדול מה שאני עושה. עכשיו, לגבי התאונה, הייתי בדרך למרכז היום בנחלים. שם, ונסעתי... נהגת? לא, זהו, רכבתי על קורקינט חשמלי. ובאתי ככה לצאת מהרחוב, זה קרה, הקטע הוא שזה קרה ממש ליד הבית שלי. כאילו, שנייה ליד הבית שלי, באתי לצאת מהצומת, שזה צומת מאוד מסובכת, אגב.
כאילו זה בא מדרחוב, וקיצור, צומת נוראית, ולא היה לי שדה ראייה, כי הגיע מולי טרנזיט, וכאילו שבאתי טיפה להתקדם, כבר נכנסתי כבר לתוך הכביש, וכבר הגיע הרכב ופגע בי. יש לי, ברוך השם, יצאתי מזה בנס גדול, כי יש לי, הפציעה היחידה הייתה שבר בעצם השוק, שבאמת לקח לי זמן להשתקם ממנה, גם עברתי שני ניתוחים, כאילו ניתוח אחד עוד באופן כללי שהשבר הצריך מיד אחרי התאונה, ועוד ניתוח שסידר את הקיבוע, כי הקיבוע לא היה מונח טוב, סיפורים. וואו, איך אתה מרגיש תוך כדי זמן, מה מפחיד? איך אני אסתדר עם זה? זה אי ודאות. כי אני אומר, אני אגיד לך מה, גם הייתה לי עוד חצי שנה לפני כן, נפלתי ושברתי את הפיקה בברך. וזה עוד, כאילו היה, זה גם לקח זמן, חצי שנה להשתקם מזה. פשוט האורתופד אומר לי, כך מקבע כזה, לך איתו באישור, ועד שזה עובר. ומתאחה. וזה מה שהיה. ואחרי חצי שנה שכבר הייתי רגיל לגמרי, הלכתי וזה, פתאום הגיעה התאונה הזאת. ואמרתי, כאילו, הפיקה של הברך היה פשוט צ'יפס לדבר הזה. כאילו זה... פרומו. פרומו, כן. ו... מה עוזר ברגעים כאלה? סתם חס ושלום, שאף אחד לא יתנסה, אבל מה עוזר ברגעים כאלה להמשיך הלאה? הרבה אמונה. כן. המון אמונה. כאילו אמרתי, מה לעשות? מה שצריך לקרות משמיים צריך לקרות, כנראה שמשמיים זה היה צריך לבוא. וזהו, הייתי... מאושפז בבית חולים, 3 ימים, ואז אחרי הניתוח השני גם, 3 ימים, כאילו, ויצא שהייתי בבית המון, כמעט לא עבדתי איזה כמה חודשים טובים, ישבתי בבית, בקושי מסוגל ללכת. אבל מה שמדהים, שמצאתי את עצמי, מקדם את עצמי המון, בכל התהליך הזה. כי במשך 12 שנה, ניסיתי לפרוץ עם המוזיקה שלי, בכל מיני צורות, בכל מיני דרכים, בסופו של דבר גיליתי שמה שלא גורם להתקדמות שלי, זה אני עצמי. מעניין. ואני לא עשיתי מספיק כדי להתקדם. מכל הבחינות. זה, כל מה שנקרא היום, כשאתה כאומן, אתה צריך לנהל את עצמך, ממש. וזה, תמיד הייתי תלוי במנהלים ובאנשים שידחפו וש... וכאילו ראיתי, גיליתי שאני יכול לעשות דברים לבד. וואו. כאילו, ולא רק לבד, אני פתאום מוצא את עצמי, הוצאתי לאחרונה סינגל, אני כל העבודה הייתה, אבל רוב העבודה עליו הייתה, בעיקר השיווק שלו הייתה, כשישבתי בבית, פצוע וחבול על כיסא גלגלים, ממש הייתי על כיסא גלגלים, וכי באמת, ממש לא יכלתי לקום, היה גם עוד אחר כך, לא יכלתי, יכלתי גם לדרוך על הרגל, כאילו, סיפורים. ואני מוצא את עצמי, עושה טלפונים לאנשים, ומדבר, ומתקשר, וכאילו יוזם, וכאילו... מעניין. הייתי בשוק מעצמי, שאני יכול להגיע לעוצמות כאלה של ניהול, כאילו, ושל אקטיביות. מדהים. וזהו. זאת אומרת, אתה זוקף את זה דווקא לתקופה הזאת, שבתור שדווקא בתקופה של איזה קושי, דווקא אז צמחת יותר. כן, לגמרי. דווקא... אז מה היית מציע היום? עכשיו אתה בא לבקר איזה מישהו שעבר איזה משהו, איזה תאונה, והוא על כזה גלגלים חס ושלום, ואתה, מה היית אומר לו? ינסה קודם כל לראות את הצד הטוב שבדברים. תמיד יש צד טוב. דוד שלי אמר לי דבר חכם כשנפצעתי, אומר לי, ברוך השם, תגיד תודה שלא נפצעת בידיים. אחרי זה לא היית יכול לנגן. לא היית, אז כאילו, ברוך השם, כאילו. וזה נכון. אז תמיד תסתכל איפה הצד הטוב בדבר הזה, ותנסה לנתב את המקום שאתה נמצא למקומות הכי טובים שאתה יכול. מקסים. עכשיו יש לך, אתה רוצה את גם סינגל ובכלל אלבום עוד מעט. כן. ואחד השירים שרוצה לזה, להרגיש בבית. כן. מה זאת אומרת להרגיש בבית? אני חוויתי במשך הרבה מאוד שנים מקומות של סיטואציות, לא עושה מקומות, סיטואציות של בדידות. מאוד, כאילו, לא, בעיקר סיטואציות חברתיות, שלא הרגשתי מאוד בנוח בסיטואציות מסוימות. כאילו, הרגשתי מאוד מנותק, מאוד כאילו, לא שם. וואו. ו... זאת אומרת, יש סביבך אנשים, אבל אתה מרגיש, אני כן קצת לבד כזה, אני לא מרגיש בנוח כזה. כן, לא מרגיש מאוד בנוח, ולא מרגיש, כאילו, אני לפעמים באיזשהו מקום, אני מרגיש שכשבן אדם מדבר איתי,
הוא לא מדבר איתי בצורה שהוא מדבר עם מישהו אחר. כאילו, הוא יותר חבר שלו ממני, נקרא לזה. זה כאילו מבאס, כאילו זה נותן לך תחושה של לא טובה. אז כאילו, השיר הזה הוא בעצם תפילה של להרגיש בבית, בכל מקום. כל מקום שאתה נמצא, כאילו, באמת, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי את הכוח הזה, כאילו, כי הרי אין מה, כולנו אחים, כולנו חברים, זה לא משנה באמת, כאילו, אתה לא יכול לתת לכל מיני תחושות כאלה להשפיע עליך בחיים. אוקיי, אז אולי נשמע את השיר הזה ואחרי זה נדבר עליו? כן, כן. יאללה, אז להרגיש בבית. אני חושב שכל אחד מאיתנו באמת מרגיש לפעמים תקופה, הרגשה כזאת שאתה יודע, כאילו, כולם עושים, כולם כיף וכולם נהנים וכולם אוהבים את כולם. רק אני פה, כאילו, נראה לי לבד. בוא נשמע להרגיש את הבית. רוצה לדבר, רוצה לפרוח, שיהיה לי חם, להרגיש בנוח, לאהוב את עצמי, להיות שלם, שיקבלו אותי. איך אני מאחור, כולם מתקדמים, מרגיש זר, בין אנשים מוכרים. רוצה לנסוע, נסיעה שקטה, מבפנים. רק קצת להרגיש בבית, להיות חלק מהכל. רק קצת להרגיש בבית, להרגיש שייך. איך קשה להיות בצד השני, מחבקת אותו, לא מחבקת אותי, זה לעמוד כפור, להידחק לצד, להיעלם. ואולי מחר, אולי עוד היום, הסדרן יושיבני, ימצא לי מקום. כשהזמן יגיע, אך כשיגיע, רק כשיגיע. רק קצת להרגיש בבית, להיות חלק מהכל. רק קצת להרגיש בבית, להרגיש היה. האולם מלא, אבל לי זה לא משנה, אם צריך אשב גם על המדרגות. האולם מלא, אבל לי זה לא משנה, להרגיש שייך. וואו, וואו, מדהים, מדהים, מדהים. טוב, אתה גמרת את הטכנאי שלנו, עוז, הוא שם נראה לי בוכה עכשיו שם בצד, הוא לוחש לי באוזן, איזה שיר, איזה שיר. וואו, מדהים, מדהים, מדהים. רוצה לזכור, אבל אני חושב שהרגשה שאני לא בבית, זה הרגשה נטו שלי. זאת אומרת, מאוד יכול להיות שזה נראה לי שאחרים מעדיפים מישהו אחר, אבל תכלס מיתי שאלו אותם, למה אתה מעדיף את השני? מה זה קשור? אני אוהב אותך אפילו יותר. לפעמים אנחנו מנסים לקרוא מחשבות של אחרים, ובפועל אנחנו הולכים לצד שלילי, פחות צד חיובי. אבל אני חושב שכל אחד מאיתנו יכול להרגיש בבית. מה זה אצלך להרגיש בבית? אצלי להרגיש בבית, פשוט להרגיש טוב, נקודה. כמו שאני מרגיש בבית שלי, בחדר שלי, באולפן שלי,
אני מרגיש נוח עם עצמי, ככה שאני ארגיש נוח בכללי, בחברה, עם אנשים. מה צריך לקרות שתרגיש בנוח? תרגיש. אני מרשה לך. כן. לא צריך לקרות משהו מיוחד. זה העניין של התפילה הזאת גם. שכאילו, לא צריך לקרות משהו מיוחד. רק תן לי פשוט את היכולת הזאת. תן לי פשוט להעיף את כל המחשבות. מדהים. להתעלם מכל מה שקורה, ופשוט להרגיש בבית. מקסים, מקסים. מה, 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 מה העתיד צופן לנו? מה, עוד שירים, מופעים, מה? קודם כל, יצאו עוד גם שירים לפני להרגיש בבית. גם יש עוד שירים שהולכים לצאת בהמשך. ואני עובד עכשיו על הופעה. ככה שירים מקוריים. כשאתה עולה להופעה, מה המסר שהיית רוצה שאני אצא? מה הטעם, כביכול, שאני אלך הביתה עם מה? מההופעה. עם טעם של... קודם כל של הרגשה טובה, של... הקונספט של ההופעה זה בעצם באמת להרגיש בבית. עכשיו, כשאני אומר להרגיש בבית, מבחינת השיר זה בדידות, אבל יש הרבה קונוטציות ללהרגיש בבית, שכל אחד לוקח את זה למקום אחר, וכן, אני רוצה שאנשים ירגישו בבית בהופעה, שההופעה תיתן להם תחושה של בית, של אינטימיות, של סבבה, שהם ייצאו עם תחושה טובה. מקסים. אור, תודה רבה רבה. תמשיך בעשייה הברוכה שלך עם עזר מציון, עם כל המחלקות שאתה עובד שם, זה מדהים. זה כבר, אני חושב, שליחות אדירה לתת גם לאנשים אחרים להרגיש בבית, מה שנקרא. לגמרי. עם מה שהם. זהו, חבר'ה, תרגישו בבית. תורידו נעליים, תרפקו על הספה. אבל ככה תרגישו בכל מקום, בכל מצב. תמיד יהיו אנשים שלא יאהבו אותנו, כמו שאנחנו רוצים לפחות. או, ואני מדייק, אני אומר לכם, אולי אנחנו מדמיינים שלא הכי אוהבים אותנו. בסך הכל אנחנו אהובים ורצועים איך שאנחנו. אנחנו צריכים להיות כמו צו, שהבית הולך איתו, לא רק להגיע לאיזה מקום. פעם חשבתי, אם צו כאילו יוצא מהקונחייה שלו, הוא הומלס או עירום? טוב, לא משנה, לא קשור לנו. אבל מבחינתנו, לצורך העניין, אור, תודה רבה שהיית איתנו, שתמשיך להצליח עם השירים המדהימים. ויהיה רצון שגם אנחנו נרגיש בבית, נאהב אחד את השני, נהיה אחד עם השני, ותראו, לפעמים דווקא משבר, לא לאף אחד מסרב שלא יקרה, אבל אם זה קרה, תשמעו את אור, תחשבו על משהו טוב שאתה יכול למצוא בתוך החושך הזה, בואו נראה, אולי אפשר לנצל את התקופה הזאת לדברים שלא הספקנו עד היום. שיהיה לכם יום מקסים, נתראה ונשתמע, מחר, כל טוב, להתראות.